של שבת. גם התורה בתוך פרשת כי תשא הביאה לנו את זה צמוד לאן? צמוד למעשה העגל. למה? להגיד לך שהמחלל שבת כאילו עובד עבודה זרה. כמה העניין של שבת רבותיי הוא חמור. חמור נורא והיום מבחינת העונשים שלו, אבל מבחינת המתנה שלו רבותיי, המתנה הגדולה הזאת, מתנה טובה שלי בבית גנזי בשבת שמה, שיודע לנצל את השבת, הוא נמצא בגן עדן עלי אדמות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת רבותיי, אני לא עושה טובה לאף אחד שאני שומר שבת. אחד שלוקח את המתנה שאני אומר ומשתמש ואומר, אתה יודע מה, אני המלך הביא לך מתנה מרצדס חדשה. לא נעים, אני אעשה מתנה, אני אעשה למלך, אני אעשה למלך לחתוך, אני אסע קצת באוטו שיהיה מבסוט. אני לא מכיר אחד כזה. אני אגיר אחד כזה שאומר, אוי, הוא מפחד לצאת, יש כאלה אפילו מחמרים, ישנים במרצדס. הוא בא לצאת מהאוטו, מי בואו נעשה, כל רגע אני בפנים, אני נהנה, יש לי, פשש, הלו, שהקדוש ברוך הוא נתן לך שבת זה לא מרצדס וזה לא חללית, ואין בעולם עוד דבר שידווה וישווה בפרומיל דה פרומיל דה פרומיל דה פרומיל דה פרומיל, ואני אמשיך ככה מיליארד פעם לשבת הקדושה. ויהודי שלא שומר שבת, הוא פשוט לא מבין מהי המתנה שהוא קיבל מהמלך. אמר מסכת ביצה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה שלי בבית גנזים בשבת שמלך והודע עלינו לישראל. מתנה טובה בבית גנזים של מי שאמר והיה העולם. מתנה טובה בבית גנזים של מי שאמר והיה העולם. אבל אתם יש מתנה טובה שנמצאת בבית של עשיר אחד, אני כבר מבין שזה משהו גדול. אם זה בבית הגנזים שלו, בתוך הכספת, אתה מבין שזה משהו גדול מאוד. ואם זה בבית גנזים של מלך, זה בכלל. כי אצל המלך דברים פשוטים שהם אצלו בחוץ, אצל העשיר הם בבית תוך בית הגנזים. אז אם אצל המלך זה בית הגנזים, אז דרך מה יש שם? ואתם, אם זה לא מלך בשר ובדם, אלא המלך והכי והקדוש ברוך הוא, יש לו את המתנה הזאת. וזה שבת, אז תאר לעצמך מה יש שם בשבת הזאת. ואנשים עושים טובה אם שומרים שבת. זו מתנה טובה. שלווה ושקט, מנוחה ושמחה, אור ליהודים. יום שבתון, יום החרדים, לתפוס את המציאות של השקט, של תעשה כל מלאכה, תראה כל מלאכתך עשויה, ומי שישב בשבת אז מלאכתו נעשית מאליה, תעשה כל מלאכה. אין כלום, שבת. אנחנו והקדוש ברוך הוא, כמו שומר המדרש. אמר הקדוש ברוך הוא, בא הקדוש ברוך הוא, ובאו לקדוש ברוך הוא כל הימים, כביכול כל יום בא, יש לו בן זוג, ליום ראשון יש בן זוג שלו זה יום שני, וליום שלישי הבן זוג שלו זה יום רביעי, ויום חמישי הבן זוג שלו זה יום שישי. בא השבת, אמר ריבונו של עולם, אני יכול, אני אשאר ככה, גלמודה, מי הבן זוג שלי? אמר לה הקדוש ברוך הוא לשבת, הבן זוג שלך זה עם ישראל. זאת אומרת, בשביל זה אנחנו קוראים לשבת, בואי כלה. מה זה כלה? מי החתן? אנחנו החתנים. איך חתן צריך לקבל כלה? ראיתם פעם חתן שבא לחתונה לא מקולע, לא מגולע, לא מסופר, לא מסודר, נעליים. אין דבר כזה. הוא מתכונן לקראת שבת. לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. חז"ל אומרים שאין הברכה מצויה בביתו של אדם אלא בעבור אשתו. שנאמר הוא לאברהם, היטיב, בעבורה. יפה. אין הברכה מצויה בביתו של אדם אלא בעבור אשתו. מי זה אשתו? זה הכלה, זה השבת. מי מביא לך ברכה הביתה? מקור הברכה זו היא השבת. תתנהג יפה לכלה, קבל אותה יפה, קבל אותה בשמחה, קבל אותה בכבוד, תכבד אותה במטעמים, במאכלים טובים, בדברי תורה, בשירות ותשבחות, בילדים שמבינים מה זה שבת, לחנך אותם על השבת, לקראת אותם בבית הכנסת, והבנות שהתנהגו כמו שצריך בשבת. אין עיתונים, אין שטויות, אין אבלים, אין דברים בטלים, אין... שבת, תשמע...